אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם. כידוע, האדון ברק נסוג מלבנון, הוציא צה"ל תוך לילה אחד, וזהו זה, ובזה נגמר העניין. אבל הוא הכריז על זה שהוא יעשה את זה במרוץ שלו לבחירות. כשהוא במרוץ הזה לבחירות עומד מול אויבון, נקרא לזה, או המתחרה שלו, לא אויב, היום הם אויבים, המתחרה שלו אז היה בנימין נתניהו. ומי מצהיר שאם הוא יזכה בבחירות גם הוא יעשה את זה? אדון בנימין נתניהו שהודיע, כן, אנחנו נוציא, גם אם אני אוציא את צהל מלבנון. שניהם חושבו את אותו דבר. נו. מה לעשות? ואתה חושב שאם יגידו אלף אנשים אותו דבר, אז אני אחשוב שזה נכון? אני פשוט מסתכלת על האויב של... לא, אני שואל אותך, למה רק ברק? למה לא אותו הדבר בנימין נתניהו? שניהם הצהירו את אותו דבר. בסופו של דבר, מי שעושה את המעשה, אליו אני באה בטענות. חד וחלק. לא חסרים לי טענות לבוא להנהגת הימין, אבל בסופו של דבר, מי שהוציא את הכוחות בין לילה, היה אהוד ברק, וזה אחד המעשים שסיכן את הצפון בסכנה בלתי רגילה, מעבר לתושבי לבנון, זאת אומרת, דרום לבנון שקרובה לצפון, מעבר לעובדה שזה אפשר כניסה של כוחות טרור כנגד ישראל, עם יכולת טילאות קצרת טווח שמגיעה ישר לתוך יישובי הצפון, חוסר אחריות משווע, אנחנו נמדדים במעשים שלנו. יכול מאוד להיות שגם אני אומרת דברים שבראייה רטרוספקטיבית הם ייבחנו וימצאו לא נכונים או נכונים, אבל עד שלא הבאתי אותם לכדי מעשה, הם ממילא לא יימדדו ואני לא אתן עליהם דין וחשבון. ולכן פה אני אומרת לנתניהו, יש לך הזדמנות לשנות את מה שאתה שומע מקולות הרקע, יש לך הזדמנות לעשות מעשה מנהיגותי נכון ולהוביל את ישראל לניצחון. תראה, אני קראנו לו מר ביטחון, אני מאוד בטחתי בו, אבל בראייה של המלחמה הזו גם הוא הלך שולל אחרי אנשי ביטחון וצבא וביון שאמרו לו אמירות שלא רק שהן משוללות כל יסוד, אלא הן אמירות שהעמידו את ישראל בסכנה. אז או שראש הממשלה יתעשת ויוביל אותנו לניצחון על דרך הקפתו באנשים לעומתיים ממה שהקיפו אותו עד היום, כאלה שיתנו לו סברות אחרות, תוכניות אחרות, כאלה שיובילו אותנו לניצחון, הוא נשאר עם אותם אנשים ועם אותה קונספציה. ועם אותה קונספציה אי אפשר לנצח. אני מצטערת, אם אני רואה עכשיו את הצבא שכל הזמן מרתיע ואומר, זה עוד חזית, זה עוד חזית, האויב שומע את זה, ממתי הפכנו כאלה פחדנים ותבוסתניים? כשהיה לנו כלום באמלך, ושלא היה לנו כוחות, ניצחנו את כל אויבינו, אז כשיש לנו הכל, אנחנו לא מסוגלים לנצח. איך אפשר להחזיר תושבים לדרום, ואיך אפשר להחזיר תושבים לצפון? אם עדיין האויב שלי מצליח להרכיב את התמאסים שלו ביד, כן? זה האויב. זה התמאסים שזרוקים עלינו. עם כל הכבוד ה-F-35 שלנו. אמרתי כל הזמן, אנחנו צריכים רק בהתשת האויב, בתקיפה ללא רחם, התשה ארטילרית בלי סוף, בלי סוף, רק ככה מנצחים. תגיד לי, שמעת על חסיד אומות עולם מעזה? שמעת על איזה חסיד אומות עולם? אין שם חסידי אומות עולם. שמעת איזה חסיד אומות עולם שנתן לך איזה מידע על מודיעין בעצמו, שהגן על יהודים בעזה, בחלום הלילה, אין חיה כזאת. אין שם חסידי אומות עולם, כולם תומכי חמאס. דלי, תשמעי, אני אקרא לך קצת, מקצת, כל מיני דברים שמופנים אלייך. אחד, הילד כותבת לך, אוהבים אותך. מה רע? לפעמים זה קורה, נכון? אנחנו בעד. בכל מקרה, עשה משהו טוב לעם ישראל. מה את אומרת? אני אעשה מה שנכון לעם ישראל בראייתי, בין אם יחבבו אותי ובין אם לא. טוב מאוד. מיפ מיפ, גם זה שם, שואל אותך, למה אינכם, אני לא יודע, הוא כולל אותך באיזושהי קבוצה, למה אינכם מתחילים בהגשת תלונות פליליות נגד גלנט, גנץ, הרצי הלוי, חליבה, פינקל, אייזנקוט, פוקס וראשי השבק והמוסד ב-20 השנים האחרונות, לא סתם. כבר תראה, אז אני אגיד לאדון אם,
שזה אין טעם בהגשת תלונה פלילית, כי זה לא המקרה שצריך להגיע איתו לתובנות. לדוגמה, כן הגשתי דרישה לחקור את שיקמה ברסלר שקוראת להסתה ובריונות ועוד גורמים רלוונטיים, ועל דאגה לא יקרה כלום כי מיירה היא בידיים של השמאל הרדיקלי. ואפרופו שמאל וימין, מעולם לא היה מאבק כל כך מכוער בין שמאל רדיקלי לימין, כי יש בקרבנו אנשי שמאל מצוינים, לוחמים, אוהבי ארץ שחפצים בניצחון ושנחרדים כמוני ומרגישים תיעוף גמור למחאות ברחוב בזמן מלחמה. לא עליהם אני מדברת, אני מדברת על רעשי הקיצון שיש להם המון המון כוח ומסתבר שמקבלים מימון ותמיכה בין השאר מארצות הברית שחפצה מאוד בחדלון הממשלה הזו. זאת אומרת שמה שאתם רואים ברחובות לא יכול לקרות ולהתרחש בלי תקציבי ענק ותקציבי עתק, וברור לכם מי עומד מאחורי זה. בהקשר לראש השב"כ, ראש המוסד, ראש אמ"ן, ראש מל"ל וכולי, אני בתחילת המלחמה אמרתי, והרעיונות שלי מדברים בעד עצמם, שלו הייתי ראש ממשלה, אחרי שאני מגלה שיודעים בשלוש בבוקר שהולכים לכבוש שני קיבוצים בדרום ולא מודיעים לי, לא הייתי נשארת לרגע אחד, לא עם רמטכ"ל שחושב שזה צבא שיש לו מדינה, ושהוא לא חייב לדרג המדיני הסברים בשתיים או שלוש לפנות בוקר, לא הייתי נשארת עם ראש שבק שנכשל קולוסלית, כי הוא אחראי על איסוף מודיעין בעזה, ולא יכול להיות שהוא לא ידע על תזוזת 3,000 מחבלים לתוך ישראל. אגב, בראייה רטרוספקטיבית, עוד לפני שנשמנו ולפני שהייתה ועדת חקירה, ברור לנו שהם ידעו על 1,000 כרטיסי סים, ועל הסיבה שיש לשינוי של 1,000 כרטיסי סים, יש לנו כבר עדויות, של אחד מלוחמי השבק שיצא בהתנדבות וקיבל הוראה מרונן בר לא לצאת מהבית. אני לא פה מעוררת ריב ומדענים, אבל אנחנו צריכים לדעת איך קרה, כי לא יכל היה לקרות שאת גבולות ישראל שיש להם כמה מעטפות של ביטחון, זה לא רק מעטפת אחת של רואה יורה, יש לזה עוד פרמטרים שהגבולות נפרצו בצורה כזו, מישהו צריך לתת על זה הסבר, כי פשעו בנו בצורה איומה. ולא הייתי נשארת עם ראש המוסד שאמור להכיר את רעשי הרקע של אויבינו מבחוץ, ולא הייתי נשארת עם ראש מלל שמתכלל את כל המידע הזה וממשיך לזמר, צחי הנגבי, שהמשיך לזמר והבטיח לנו, עובר לתופת אוקטובר, ש-15 שנה קדימה חמאס לא יתקוף את ישראל. ברגע שנתניהו לא היה מסוגל להגיד להם, חבר'ה, איתכם אני לא עובד, ויכנס מסיבת עיתונאים ואומר, רבותיי, אין חיה כזאת, ביום ראשון של המלחמה, אין חיה כזו שהדבר הזה קרה, את זה אנחנו נבדוק איך קרה אחרי המלחמה. עד אז, כל מי שהיה בצמרת, אני לא איתו. אנחנו עכשיו ביחד הולכים לנצח את האויב. זה הכל. אבל התחלת משפט, ברגע שהוא לא עשה את זה, אז מה כן, אז? ברגע שהוא לא עשה את זה, הוא חייב להקים ועדת חקירה ממלכתית, ולא יכול להיות מצב שהוא יגיד שכשמבקר המדינה לפי סמכותו רוצה לבדוק את זה בזמן אמת, עוד לפני שיתחילו לשבש פה את כל הראיות, אז המדינה מתנגדת לבדיקת המבקר. פעם ראשונה שאני אומרת שטוב שבגץ אמר שזה לפי סמכותו של המבקר, וזכותו של המבקר וחובתו של המבקר לבדוק. זה הכל. אני רוצה לדעת איך קרה עליי התופת הזו, אבל כרגע אני רוצה לנצח. ואי אפשר לנצח כשגלנט, שר ביטחון בשם כל השמות, בזמן מלחמה, אומר שאנחנו, הפתרון היום שאחרי, זה כוח לעזתים מקומיים. אני מזמינה את שר הביטחון לצפות בטלגרם גזה מדי יום, ולראות את העזתים החמושים, מסתובבים להם בעזה וגם בחוף הים בעזה. וכשהוא אומר את זה בזמן מלחמה, הוא מחזק את חמאס ואת סינואר, זה מה שהוא עושה, ואת הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני, הוא שכח כנראה שאין דבר כזה כוחות שהם לא חמאסים בעזה, כי יש שם תמיכה אדירה בחמאס, אותו דבר של הרשות הפלסטינית. מה עושה נתניהו? אז מה עושה נתניהו? לא מסוגל לפטר אותו. אני כתבתי באותו יום, אל דאגה, נתניהו לא יפטר אותו. קמתי לבחורת בבוקר, קמתי בבוקר, וגלנט עדיין בתפקיד. מה עושים בימין? מפעילים את שופרות הימין, ללטף עכשיו את הרעיון של גלנט. זה פשוט מדהים איך שזה עובד. הימין לא מסוגל, הדפוס שלו, לא מסוגל לבקר את עצמו. כולם הולכים בעיוור אחרי מלך, אני לא מבינה, יש לי מלך או ממלכה. על מי אני צריכה לשמור? על נתניהו או על עם ישראל? אם נתניהו מצדיק את האמון שלי בו, בצוין. אבל מה שמשרת גם גנץ וגם גלנט, זה את הנרטיב של סיום המלחמה בטרם עת ובטרם ניצחון. זה הנרטיב. אז נתניהו בישיבת הממשלה אתמול אומר, חבר'ה, תנו לי רעיונות ליום שאחרי. גם הזאתים בלתי מעורבים אני מוכן לשקול. ברור שהוא לא יפטר את גלנט. עכשיו, לאורך כל הדרך, הימין מפחד מהמחאות, מההפגנות, ההפגנות תמיד תהיינה כל זמן שנתניהו בשלטון.
תמיד תהיינה, זה שנאת נתניהו, זה הסיבה להפגנות מדי וואן, אמרתי את זה כבר כמו תקליט, אבל אני עכשיו לא במשחק פוליטי, לא, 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 אני במלחמה, מלחמה, תראו כמה טעויות, שבאמת הדעת לא נותנת, בזמנו, כשהוגשה התביעה על ידי המדינה האנטישמית הזו, האלימה הזו, הסוחרת עבדים, דרום אפריקה, הטרוריסטית, מגישה תביעה נגד ישראל, אנחנו משפטנים במשך שבוע דנים אם האמנה חלה ולא חלה, כי לפי האמנה, הכוח של לפי האמנה היא לא חלה, מקום שבו הסכסוך הנטען התחיל בפעולות איבה כנגד ישראל, בדיוק מלחמת חרבות ברזל, בדיוק אין חלות לאמנה. הייתה ישיבת סיעה, אני אומרת לנתניהו, מה אתה שולח את אהרון ברק, ומה אתה בכלל מתייצב בבית הדין בהאג, אתה בעצם אומר להם, יש לכם סמכות, מקום שאין להם סמכות. אז נתניהו אומר לי, התייעצנו, אני אומרת, על מה אתה מדבר? אז התייעצות. עכשיו, אם אתה כבר שואל אותי, זה בטח מיארה אמרה, טוב, נתייצב ונשלח את אהרון ברק. אז גם התייצבנו, גם אמרנו, יש לכם סמכות, וגם אהרון ברק הוציא צווים נגדנו. כל זה במשמרת שלנו, במשמרת של נתניהו. כי נתניהו מוקף בפל, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מחר יש לי ישיבת סיעה בשלוש, וואו, איזה כיף, מעניין מה יש שם. נתניהו משתמש בבמה הזאת, שהכל טוב, כשהכל לא טוב. זו הזדמנות חגיגית מאוד להודות לאסף. אלעזר, רק עוד משפט, אנחנו יכולים לנצח, תבינו. אנחנו יכולים לנצח. בשם כל השמות, אנחנו ננצח. אם אנחנו נדבר לאויב את מה שהאויב צריך לשמוע, מה האויב צריך לשמוע? שאני חזקה ממנו. שאני חזקה ממנו, ואני גם אכזרית ממנו. ולא רק זה, אחרי מה שהוא עשה לי, אני אנקה את צפון הרצועה, אשתלט על צפון הרצועה, אכבוש את צפון הרצועה על דרך הקמת בסיס צבאי וחומה ומגדל של התיישבויות, ויש לי גורמים שרוצים להתיישב שם, ואני אקח לו מהאדמה, והוא ידע שככה יעשה למי שפושע בעם ישראל. הכל. תודה לאסף יצחק ולזמר דידי. על מה תודה? הם שלחו לנו ורדים. איזה כיף, בטיק טוק, אנחנו חדשים בטיק טוק, ואנחנו מקווים שזה יעלה עוד את הרייטינג. כלומר, שולחים את זה לך, לא אליי, שלא יהיה חשד בכלל בעניין הזה. טלי, שיהיה ברור. תודה, טוב, תודה. תשמי. תודה. יאללה, הולך. תשמי, אחד הדברים הכיפים בעת יושבי כאן, אני רואה כל מיני שמות, וכל הזמן אני אומר, איזו יצירתיות יש לשמות אלה שמתחבאים מאחורי השמות. טוב, אני לא יודע מי הם כמובן. אדם ששמו הפרטי הוא סטודיו, איזה שם יפה עורך נתנו לך, ושם משפחתו סורק, לא יודע מה להגיד, אבל שם פרטי בתור סטודיו, שפתיים יישק. ובכן, הוא, ורגע, אחרי שאמרתי את הדברים האלה, אני רוצה להגיד לך משהו, אדון סטודיו. אני אומר את זה כל הזמן. אל תעלו כאן בפנינו לא את הנאצים, ולא את הגרמנים, ולא שום דבר מלחמת העולם השנייה והשואה, זה אחד, אני לא מעלה את זה. אני לא מסכים אצלי בשידורים. שניים, אל תחרפו ותגדפו. אז הפעם אני נהיה סלחנים, אני יודע למה, בגללך, ואני לא אקרא לך טלי את לשונו, ואתה סטודיו, מה אכפת לך לכתוב בלשון רכה? אותה שאלה, אני אראה לך. הוא כותב כך, עם התיקון שלי. התפקיד של גוטליב הוא לבקר את ראש הממשלה, וגם כן לטפל בביטחון הלא מטופל, לא חשוב איכשהו משהו, העברית לא כך נקייה כאן, ויש לך, לה, תפקיד חשוב בהכנת חקיקה לצורך הניצחון המכריע. היות ואינני יודע מה החקיקה לניצחון המכריע, אולי את יודעת, גברתי, עורכת הדין והמחוקקת. אז טוב, קודם כל אני רוצה לומר לסטודיו, שממשלה וכנסת הם שתי רשויות נפרדות. החלטות של ממשלה במלחמה לא מגיעות לתיקוף הכנסת. זאת אומרת שלממשלה היא הסוברנית היחידה בעת מלחמה להחליט את שהיא מחליטה. ממשלה אמורה להחליט על יסוד קודם כל מצע הממשלה, המצע של מפלגת השלטון, שזה לדוגמה מפלגת ימין, אמורה להיות בעלת משילות ימנית. אין לך חקיקה שאתה יכול לחוקק בזמן מלחמה שקשורה למלחמה. אי אפשר לחוקק חוק, אנחנו עכשיו נכבוש את עזה. הסיבה הפשוטה שזה לא מהות של חקיקה. חקיקה מטווה מדיניות של הכרעה בין זכויות לדוגמה בבתי משפט, חקיקה מטווה איזשהו רעיונות קיומיים לאומיים, אבל לא בשעת מלחמה, שזה בתפקיד הממשלה, ולכן לא המקום לחקיקה. דרך אגב, התפקיד שלנו בכנסת, חברה בוועדות השונות, שבכל שבעת החודשים האחרונים, לרבות בפגרה, אנחנו מעבירים חקיקה שקשורה לחקיקה לשעת חירום, שמתקפת צורך של בתקנות שעת חירום של הממשלה, או בחקיקה, אם זה באשר לפיצויים, אם זה באשר לתקציב, אם זה באשר ליחס למשפחות של מילואימניקים, אם זה שמירה על זכויות המילואימניקים, אם זה צווי חירום לצווי שמונה, אם זה הערכת צו חירום, זה חקיקה שאנחנו עושים בכנסת ובוועדת חוקים.
שימי לב, טלי גוטליב, חברת הכנסת עורכת הדין, יש לומר, נותרו לנו בערך 4 פחות מ-5 דקות, וזהו זה, אז אנא, הפעם, עכשיו, תשובות קצרות. תשמעי, קיבלת מחמאה בעיניי אדירה. כותב ככה, ויטלי וייס, לפחות הוא לא מתחבא מאחורי כל מיני שמות. טלי, אני לא כל כך מחבב אותך, אני הייתי בטוח שעכשיו אש וגופרית, תשמעי מה הוא כותב, אך אני מסכים עם רוב הדברים שציינת כרגע. זו מחמאה בעיניי רצינית מאוד. הלאה, דוקטור אמסטרדם, שאני נתקל בשם שלו כאן הרבה, אין על טלי גוטליב, חברת נעשית מספר אחת, הלוואי שתהיה ראש ממשלה, עוד מישהו תמשיכי בדרך, ועוד כאלה, הלאה. דוקטור אמסטרדם, רגע, טלי, שנייה, תכניסי כבר גם תשובה, תוכל לשאול את טלי, כן, אני יכול לשאול אותה, נראה מה השאלה. יש לי שאלה בשבילך, האם יש אפשרות, אני יודע מה התשובה, כי כבר ענית לי עליה, האם יש אפשרות שתשקלי לרוץ עם פייגלין, ואולי גם עם אלמוג כהן? טלי. לא, אני אגיד לכם, קודם כל, הניסיון, לדוגמה, לקטלג אותי כמי שקשורה למפלגת עוצמה יהודית, שאגב זאת מפלגה מצוינת, ואני מאוד מכבדת ומעריכה את בן גביר, כאיש ימין, שואלים אותי למה את לא רצה עם עוצמה וכולי, כי מי שעושה את זה בעצם מתדרך נגדי, או רוצה להחליש את כוחי בעיני אנשי ליכוד ימין. לא כל הליכוד הם עיוורים, לא כל הליכוד הם איזה אנשים לא חושבים, לא, אנחנו לא שם, הליכוד היא מפלגת ימין והיא מפלגת שלטון, ואני תמיד ארוץ במפלגה שלי כי יש בה פריימריז, אני מקבלת את הכוח שלי מהבוחרים, או שיתנו בי כוח ואמון לעשות את הדברים המאוד מאוד לא פשוטים שאני עושה, או שלא יתנו בי אמון, זה המשמעות שלי להיות נבחר ציבור, כשלעצמי יש לי קושי עם אנשי ליכוד שיושבים בשקט, למלחמה הזו, ולא מסוגלים לומר המלך הרום כשצריך לומר את זה, או לדרוש משילות ימנית, ולדרוש ניצחון. תודה, טלי. עוד שאלה אחת, אני חושב שבזה נצטרך להסתפק. טלי, אני כן מחבב אותך, אני לא רואה את השם, יותם חכים, גם אותו אני בשם מכיר, אבל הוא שואל שאלה, לא בלי אבל, הוא שואל שאלה מצוינת, אני מזדהה עם השאלה עד כלות, ואת יודעת מה? בשיחתנו הבאה, עת בה תהיה, בואי, לא חשוב מה יהיה בפוליטיקה ובצבא, נפתח בשאלה הזו, בעיניי קריטית מאוד מאוד, בעיניי אפילו יותר, לא אפילו, הרבה יותר מהמהפכה המשפטית, את לא אוהבת את הביטוי הזה. מה לגבי גוף ביקורת על הפרקליטות? שאלה קריטית ביותר. רק אני אעשה לכם, בדיוק, אני חושבת שהפרקליטות היא אחד הגופים החזקים ביותר במדינה, עם כוח על גבול הבריוני. יש הצעת חוק שלי שופכת... למה על גבול? רגע, למה על גבול? כוח משחית, אנחנו יודעים את זה מצוין. לא, יש הרבה כוחות שמשחיתים, לא, אני מדברת על גבול הבריוני, כי על זה אתה תעשה איתי תוכנית שלמה, בעזרת השם, אחרי המלחמה, אני אתן לכם דוגמאות מאוד מאוד קריטיות באשר לבריוניות הפרקליטות בהקשר הזה. ויש הצעת חוק שלי שנשארת על המדף, כי אף אחד לא מקדם אותה, כי מפחדים מרעשי הרקע של הרחוב, להפוך את גוף הביקורת על הפרקליטות לגוף בעל כוח אופרטיבי, עם יכולת ענישה וכולי, עם סממנים אופרטיביים, כאמור, זה עוד לא עלה, אפילו לא לוועדת השרים לחקיקה. אני רק רוצה לומר לכם בהקשר הזה, רק את הכוח הבלתי רגיל הזה, כשמי שעומד בראש הפרקליטות עומדת היועצת המשפטית לממשלה מיירה, שמאפשרת הסתה והמרדה על ידי גורמי שמאל רדיקלי שקוראים לפעילות אלימה, שקוראים להפעלת תוכניות כנגד הממשלה בדרכים לא חוקיות, שמבצעים עבירות פליליות, ומיירה לא עושה כלום ושום דבר, כי מיירה היא אישה של... איך אני אגיד לכם, אם היא טעם מי שחפץ במיטות הממשלה, יועץ משפטי לממשלה אגב, לא צריך לעמוד בראש מערך התביעה הפלילית, כי לא יכול להיות דבר כזה, הוא צריך לייעץ לממשלה, ולהיות נאמן לממשלה ולערכי הממשלה. מקום שבו גיליתי לאחרונה, במסמכים שהודלפו ונפרצו מהפרקליטות ונמצאים באתר עדנה קרנבל, המסמכים עצמם, ראיתי אותם גם לא דרך האתר, כדי שיהיה ברור, ראיתי לדוגמה אמירה של... הייעוץ המשפטי לממשלה, גורמי הפרקליטות הבכירים שמוציאים מזכרים, לדוגמה, לא לתת לצד השני הסכם עד מדינה, כי זה עלול לעזור לו מדי בשימוע, תקלטו מה אני אומרת לכם, ראיתי כל מיני דרכים להכשיר האזנות סתר לחברי כנסת מכהנים, על דרך סיבה לא סיבה, תוך ניצול לרעה של כוח הפרקליטות, זה כאמור נעשה תוכנית שלמה, כשאנחנו בעזרת השם ננצח את המלחמה הזו. אגב, הפרקליטות עצמה, בזמן מלחמה, מפריעה מאוד לנצח, עסוקה בהתעסקות במחבלים,
בתנאי כליה של מחבלים, של הנוחבות שאנסו את בנותינו ורצחו את ילדינו. זה פרקליטות עם כל הכבוד, שתתעסק הפרקליטות במה שהיא צריכה להתעסק, להעמיד לדין מחבלים כשצריך להעמיד אותם לדין פלילי, שתדאג סוף כל סוף, סוף כל סוף, לשמור על משילות הממשלה כמו שצריך, לא תפעל ממניעים זדוניים פוליטיים שהביאו אותנו אגב עד הלום. וזה הרגע הקריטי, ויש לומר שיש בו גם כן חוט של עצב משוך על פניו, גון כזה של עצב של פרידה, גם אנחנו נפרדים, גם אתם גבירותיי ורבותיי אנחנו נפרדים, אני מודה מאוד מאוד חברת הכנסת. בואו נזכור דבר אחד, אלעזר. מה? אלעזר, רק נזכיר דבר אחד, רק חייבים לזכור דבר אחד, אנחנו אומה אדירה, ואנחנו עם אדיר, ואנחנו יכולים להכל, רק אם נחליט ונרצה ונאמין, ביכולתנו ובכוחנו לנצח, יהיו רעשי הרקע אשר יהיו. אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. נקודה. ואני מודה לכם, גם שהייתם במחיצתנו מי קצת ומי הרבה, אני מודה לכם על השאלות הרבות שלכם, אני מודה לכם על הלייקים, אני מודה לכם, זהו זה, מודה לכם. ואני מודה כמובן לצחי, ליניב וטל, בלעדם השיעור הזה בכלל, השידור הזה בכלל לא מתקיים. חן חן, שלום לכם ולהתראות, ותצטרפו אלינו ברשימה, תהיו מנויים אצלנו. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת. איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם.